מאוד במרכאות של החיים, סוחבים אותי כל הזמן. אמרת פה שלושה דברים, אמרת עצלנות, קושי להבין והמאורעות, זה הכל אחד, בוא אני אסביר לך מה האחד, למה זה אחד? מה שקורה, העולם שלנו קיים, בסדר? קיים, אני מדבר איתך. עכשיו, אם עכשיו, ברגע הזה, הייתי בתודעה שהכל אחד, לא הייתי יכול לדבר איתך. כי אם הייתי חווה שכל, אם תוך כדי, הרי מה זה נקרא כל אחד? שגם מה שאני אומר לך, ההפך שלו נכון, לדוגמה. עכשיו, אם ברגע הזה, בחוויה האישית שלי, הייתי בשורש של האחדות, בחוויה שבה הכל אחד מוחלט, אז לא הייתי יכול לתת לך משפט, כי גם ההפך שלו נכון. אז כאילו, אני לא יכול להוציא מילה, כי גם ההפך שלה. כאילו, כשהכל אחד אין שום משמעות לשום דבר, אנחנו עכשיו מנהלים דיון על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, כל החיים האלה קיימים בגלל שיש דברים ששונים אחד מהשני. הכל קיים על בסיס נפרדות. כל מה שישנו כן. קיים על בסיס של נפרדות. זאת אומרת, בזכות הנפרדות קיים עולם. הסיבה שקשה לאדם להתחבר לזה, זה שכל מהותו של האדם היא נוגדת את הרעיון הזה. זאת אומרת, עצם זה שאתה אומר את המילה אני ולא אני, זה נוגד את ההבנה של האחד. כאילו עצם הגדרתך כישות שאומרת אני, זה עצמו נוגד את ה... זה נפרדות. זה עצמו הנפרדות. כן, זה הנפרדות. יוצר, זה עצמו, זה שבן אדם אומר אני, זה עצמו הנפרדות. כי אתה מפריד את עצמך מהמציאות. כי יש אני ויש אחר. יש אני ולא אני. יש אני ולא אני, יש אני והמציאות, יש החלק ויש את השלם. עכשיו, המהות של הסך, ורק בזכות זה אתה קיים. זאת אומרת, רק בזכות זה יש לך את האינטראקציה. כי אם היית עכשיו בתודעה שהכל אחד מוחלט, לא היית רואה אותי, לא היית רואה הבדל בין הידיים שלי, לא היית חווה את המקום ולא היית חווה את הזמן. כאילו אם היית בתודעה מוחלטת של אחד, לא היית יודע להגיד שאתה קיים. כאילו כשאתה אומר אני קיים, זה בעצם חוויה של נפרדות, אני ולא אני. עכשיו, אם היית בחוויה של אחדות מוחלטת, אפילו לא היית יודע שאתה קיים, אז במילה לא היית עושה שום פעולה. ולכן צריך את הנפרדות. עכשיו, זה הסיבה שקשה לאדם להתחבר למקום הזה, כי כל מהותו של האדם זה הנפרדות. זאת אומרת, אם האדם היה חושב ש... תתרכז, אם האדם ביום-יום היה חושב שאין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, הוא לא היה אוכל, לדוגמה. כי למה אתה אוכל? בשביל שתהיה בריא, נגיד. אוקיי, עכשיו, אם אתה אומר אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז לא שייך להגיד שאני עושה בשביל. הרי למה בן אדם עושה פעולה? למה אני נגיד מדבר איתך? כדי שתבין. אבל אם אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, זאת אומרת... אין סיבה לדבר גם. אז אין סיבה לדבר. למה אין סיבה לדבר? כי בכל מקרה, אם תבין, לא תלוי במה שאני אומר. כאילו, אם כל דבר הוא הסיבה של עצמו, לדוגמה, ובעצם אין הבדל בין יש סיבה, נגיד אקראי, נגיד שנורים, הוא הבין באופן אקראי, אז למה שאני אסביר? אם בכל מקרה אין הבדל, אז למה... זאת אומרת, כל העולם שלנו בנוי על הקונספט של סיבה ותוצאה. כל הקבלת החלטות בעולם היא על נושא של סיבה ותוצאה. אתה מבין? ולכן בעצם בשוטף אנחנו לא חיים בתודעה הזאת, ולכן קשה להגיע לזה. עכשיו, אם האדם בחוויה האישית שלו חווה רק את הנפרדות, אז הוא בבעיה. זאת אומרת, אם האדם ביום יום חווה שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, אז הוא בעצם בבעיה בקבלת החלטות, כאילו כי הוא רק בנפרדות. אבל במציאות שלנו יש את שתי הפרספקטיבות. יש גם את האחדות של יש ואין, וגם את הנפרדות. ואני בעצם, שמישהו שואל אותי את השאלה, אני מנסה לחבר אותו להבנה שגם אין הבדל, לא רק אין הבדל, גם אין הבדל, כי גם יש הבדל. כאילו זה קיים בו זמנית, זאת אומרת, יש לנו זמן במקום, אבל בו זמנית הם גם כן אחד. יש לנו רצונות, מצד אחד אני רוצה פעולות, אני רוצה רצונות שונים, ומצד שני זה אחד.